אוקיי? ואנשים שלמדו בבית ספר הבאוהאוס, בעצם כל התשתית היא תשתית אידיאולוגית מאוד מאוד חזקה, שבאה ואמרה, בעצם ראו את כל העולם, אחרי מלחמת העולם הראשונה, את כל ההרס, וכל ההרס שנוצר כאילו בעקבות השימור הערכים ההיסטוריים וקידוש של העבר, כאילו בשם ההיסטוריה אנחנו נלחם וזה, וההרס העולמי קמו כמה אנשים ואמרו, אנחנו רוצים לשנות את העולם. ככה זה היה, דרך אגב, הבאוהאוס לא נולד כבית ספר לאדריכלות, חברים. הבאוהאוס נולד כתפיסה אידיאולוגית, בית ספר לייצור, בית ספר לחומר, לאינדסטריאלס, לקראפטס, לקראפטסמן, למקצועות למקצועות חומרים. אמנות היצירה, המנגרות, המסגרות, משם זה נולד הבית ספר, מתוך איזו אידיאולוגיה שבאה ואמרה, מספיק, נמאס לנו, תראו מה עשיתם לנו בעולם, אז חירבתם לעולם.